ראשון לציון, קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, ובעזרת השם יעלה את נשמתו של דניאל בן לריסה, יעלה נשמתו השמיימה לגן עדן עליון, יושיב אותו הקדוש ברוך הוא לידו בכיסא הכבוד, אמן ואמן. קהל קדוש, אני שמעתי על הסיפור המזעזע והמחריד הזה, והאמת שאני אומר לכם את האמת, מכילה ככה שאני כנה איתכם מדי, אבל אני שומע כל כמה שעות, כמה דקות סיפורים כאלה מזעזעים. וכל אחד גרוע מקודמו, קשה מקודמו, וזה שבא עוד כמה דקות נהיה יותר קשה מזה שהיה לפני. אומרת הגמרא, יש רק הבדל אחד בין צרה לצרה. ככה אומרת הגמרא הקדושה. מה ההבדל? ההבדל שזה לא הצרה שלך, אז היא לא כואבת לך. אבל שזה מגיע אליך, שזה איזה מכר שלך או ידיד שלך, זה קשה. שזה זר, זה קל. שזה מישהו קרוב יותר, זה יותר קשה. אבל שזה בתוך הבית שלך, זה קשה שאי אפשר לעבור את זה. זה קשה שרק האמונה מחזיקה את האדם שפוי, יציב, קיים ונכון. ושאנחנו שומעים על זה, כך אומרת הגמרא הקדושה, אף איש לא מאמין שצרתו תבוא בביתו. אף אחד לא מאמין שהצרה תיפול בבית שלו. אומרת הגמרא, וטעותי בידם של השומעים והרואים, שמה לא היה משמיע להם הקדוש ברוך הוא אם לא היה רוצה להתריע בפניהם על העתיד לבוא. כשאדם שומע שיש צרה למישהו, דע לך לא סתם השם משמיע לך. כשהקדוש ברוך הוא מראה לך משהו, לא סתם הוא מראה לך. כשהקדוש ברוך הוא מראה לך אצל מישהו משהו, דע לך שזה גם יכול לקרות אצלך. לא סתם השם משמיע לך. שמה תיחרד, שמה תיכנס לאיזה חרדה, לא חרדה של שיגעון וכדורים. איזה חרדה של עירה, של וואו, אם זה קרה לו, זה יכול לקרות גם אצלי. רק נוטה האדם, אומר הרמב״ם הקדוש, להאמין שבביתו זה לא יקרה. אחד אומר, טוב, זה קרה שם, זה קרה שם, זה קרה פה, אצלי זה לא יקרה. אין, לא מצב שזה, אין מצב שזה יקרה לי, לא מגיע שזה יקרה לי. אבל החשבונות לקדוש ברוך הוא. אף אחד לא יודע מתי ייפול, מה ייפול, ומה ייפול עליך, וכמה קרוב זה יהיה אצלך, אפילו בתוך הבית שלך. ושזה קורה, זה אסון גדול. ולצערי זה דור של אסון רודף אסון, רודף אסון, רודף אסון, רודף אסון. קהל קדוש, ראשון לציון. אני ככה, היה חשוב לי מאוד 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 ההקדמה הזו, שאתם נמצאים פה באסון שקשור אליכם, בין חברים, בין מכרים, בין משפחה, שכנים, אוהבים ואהובים של אותו דניאל בן לריסה. ואני רוצה להגיד לכם משהו. אני לא יודע פה מי ההורים של הבחור הזה. אני לא, איפה הם נמצאים ההורים של הבחור הזה? איפה האמא? אני רוצה להגיד לכם ככה משהו מהלב שלי. אם יש דבר שקשה, במיוחד לחבר'ה הצעירים פה, שאתם עוד לפני חתונה, או קצת אחרי חתונה, או לפני ילדים, או לילדים טריים, כי אתם רובכם פה צעירים, אם יש משהו שקשה לראות, זה הורים קוברים ילדים. זה הדבר הכי קשה בחיים. הקדוש ברוך הוא מביא בתורה הקדושה שהורה קובר ילד, זה דבר שעדיף לו למות מאשר לחיות. קשה לו להמשיך לחיות. אם לא אמונה תמימה, קשה לשרוד. ואני רוצה להגיד לכם משהו. לאותם חבר'ה צעירים שיושבים כאן, לאותם בחורים ונערות שיושבות כאן, לצערי, ואני אומר את זה בצער גדול לראשון לציון, אני אומר את זה בצער ענק, לצערי, ההורים שלנו מוכנים למות למעננו. ואני אומר את זה לא על כל ההורים. הרבה פעמים מבקרים אותי ואני מקבל ביקורת בונה. יש גם הורים היום רעים שהורסים את הילדים, מתערבים לילדים, גומרים את הילדים או עוזבים את הילדים. גם זה יש היום. הורים שהם בעצמם הורסים את הילדים. אבל רוב ההורים, תסכימו איתי, זה הורים שנותנים לילדים חיים, בונים להם את החיים, מייעצים להם, עוזרים להם. אני אומר לכם, רוב ההורים אנשים טובים שאוהבים את הילדים שלהם, שעושים טוב לילדים שלהם.
ולצערי אני רואה כמה זלזול יש כלפי ההורים. אני רואה כמה ילדים מזלזלים בהורים. אני רואה כמה ילדים מתחצפים להורים. אני רואה כמה ילדים לא מעריכים את ההתאמצות של ההורים. אני רואה כמה ילדים חצופים להורים, חסרי הכרת הטוב, חסרי הערכה, חסרי כבוד, חוצפנים. איך אפשר להיות חצוף שאתה רואה הורים קוברים ילד שהם לא חוזרים לחיות? אני אומר את זה בהלצה. כן, אבל זה כבר לא הלצה. לצערי היום חבר שלך טוב יותר מאבא שלך. חברה שלך יותר טובה מאמא שלך. ידיד או בחור או חבר שאתה מכיר יומיים יותר טובים מההורים שלך. אתה מספר להם, חבר איתם, פותח להם, מזמין אותם, מזמין להם. מתי פעם אחרונה הזמנת את אבא שלך? מתי פעם אחרונה הזמנת לאמא שלך? מתי פעם אחרונה הערכת, או מתי פעם אחרונה ערכת שולחן להורים שלך? עשית להם איזה, ככה איזה סעודה טובה להאכיל אותם ולהשביע אותם. הרי האכילו אותך והשביעו אותך, לא בכדי הגעת ל-100 קילו כמעט. בן פורת יוסף עליך, מי יאכיל אותך? ילדים נהיו כפויי טובה להורים. ואני לא מדבר על ההורים המשוגעים שעזבו, שנטשו, שלא חינכו. אני מדבר על הורים שנתנו חיים לילדים שלהם. איפה הכבוד הזה להורים? אני מסתכל היום במדינה שלנו, מדינת ישראל. אני כבר לא יודע מה ישראל פה. כשאני מגיע לרוסיה אני רואה יותר מוסר ויותר תרבות ויותר קולטורה מאשר פה בישראל. אני סליחה שאני אומר לכם, אני נפגש עם גויים, בין בארץ, בין בחוץ לארץ, ותסלחו לי, זה לא כתרוג. אני רואה גויים שמתנהגים יפה מישראל. אתה רואה גויים שרואים אדם זקן, אז מבקשים מזוויניתי, סליחה. רואים מי שעומד בתור מבוגר, פז'לוסטה, בבקשה. ופה ילד ישראלי, יהודי, חצוף, עומד זקן בתור, עייף, גמור. אז הוא אומר לו, מה, לא ראית מלפני? נותן לו כף עוד בדואר. עוצר את הכביש, מקפקף אותו. זה חינוך. זאת תרבות. כנראה שכן, במדינת ישראל זו התרבות. זה מה שהם רצו שנהיה. בהמות אכזריים, לא אנושיים. אנשים נוהגים בכבישים כמו רוצחים. ולא מבינים שרכב זה כלי רצח שאתה מחזיק בידיים. אנשים מתהלכים עם הפה שלהם יום יום, מחזיקים אייפון ביד, עוד כלי רצח, שהורגים בו אנשים, עושים פוסטים על אחרים, כותבים תגובות רעות לאחרים, מכפישים אחרים, בשביל להיות מספר אחד ומלכלך על כל אחד. יהדות זה בשביל להיות מספר אחד, לא מלכלכים על אף אחד. ולא בשביל להיות מספר אחד מלכלכים על כל אחד. היום זה נהיה פה תרבות, כדי שלי יהיה, לא אכפת לי מה יש לך. כדי שאני אוכל פעמיים, מצידי אל תאכל אף פעם. גול נפש. אני מסתכל על הדור הזה ואני אומר, טוב, הדור שלנו גמור, מרוסק. סליחה שאני אומר לכם את זה. אני לא אמרתי את שמו של אותו אחד, אבל אני חייב להגיד לכם. כן, אני לא... הייתי בשיעור פה לידכם, ברחובות, אצל משפחת תורג'מן היקרה. דרשתי דרשה, דרשת מוסר. ובאמצע הדרשה, כמעט לקראת סוף הדרשה, אמרתי, תראו איזה דור של הסבתא, של האמא, שלנו, מה יהיה עם הדור של הבן, הנכד, מה יהיה דור הבא? אז מישהו בקהל שם אמר, אין דור הבא. לא יהיה דור הבא. הסתכלתי, אמרתי, מי זה אמר לי אני? אמרתי לו, מי זה אני? פלוני אלמוני, זמר אולי בין הבכירים במדינה הזו. ואתה מסתכל, אומר, הוא אומר לי אין דור הבא? אם היה אומר לי איזה צדיק, איזה חזיד, איזה אדמור היה אומר לי, אני מבין. הוא יגיד לי, הדור הזה גמור, לא יהיה הבא, אין דור הבא. אנשים שחיים פה בין חילונים, בין דתיים, בין רחוקים, בין קרובים, בין יהודים, בין גויים, מבינים שהדור הזה גמור. אבל אם אנחנו נתעורר על עצמנו ונחנך את עצמנו להיות אנשים מתורבתים, מוסריים, יהודים אמיתיים, אולי יש סיכוי שיהיה משהו טוב בדור הבא. אולי יש סיכוי שהבן שלך מחר יזכה לתואר, אולי לא לתואר של משפטן, אולי לא לתואר של איזה דוקטורט, אולי לא לזה תואר של כלכלן, אבל יש תואר הכי חשוב, ראשון לציון, יש תואר שהוא הכי חשוב, וזה תואר עם ת', תואר המידות. זה להיות בעל תואר, להיות עם תואר של אדם טוב, את זה שכחנו כאן.
פה מלמדים הכל היום. מלמדים אותך לעשות רישיון בגיל 16. מלמדים אותך חינוך מיני בגיל 7. מלמדים אותך בגיל 8 גיאוגרפיה. בגיל 10 להיות כבר אחד שיודע עם החוג לאן לשוט בעולם. פה מלמדים אותך שתדע מה זה ספרות וגם ספרות זולה. פה מלמדים אותך שבגיל 10, אם אתה רוצה להיות בן ואתה בת, מותר לך להיות בן למרות שאתה בת. הכל פה מותר. הכל פה אפשר. במדינה המזובלת הזו. פה הכל בסדר. פה אם אתה רוצה להיות בן במקום בת, לא צריך אישור מההורים. אבל אם עומד בחור, ילד, מניח תפילין לבן 14 וחצי, צריך אישור מאבא ואמא. פה רוצים הכל רק לא שנהיה בני אדם. אתה מגיע לרוסיה, וברוסיה יש לך צ'אס קולטורה, שעד תרבות. מלמדים אותך בן אדם לחברו. מה שאצלנו כתוב לא מקיימים אצלנו, ואצלהם הם מקיימים טוב מאוד. שם הזקן, לא משנה באיזה גיל, הוא מבוגר, מרגיש כבוד. לא רבים איתו, לא מקללים אותו. קוראים לו דדיה, דוד, כי הוא מבוגר. פה אם יש מישהו מבוגר, דורכים עליו כי הוא מבוגר. מישהו פה פעם לימד את הילדים שלנו שעה אחת בשבוע? מה זה כבוד האדם? מה זה... והדרת פני זקן? יש פה חינוך כזה? דור שלם גמור. דור שלם מקועקע בכל הגוף. פירסינגים, קעקועים, מכור לזנות, אלכוהול, סמים. פה כל מה שחילוני מותר, כל מה שדתי אסור. היום לראות יהודי זה להתבייש, אתה עובר ברחוב פה, אתה עם כיפה, אתה מרגיש כמו בגרמניה לפני 100 שנה. מפחיד להיות פה יהודי. אבל להיות פה מפגין, מותר. אם מפגין נשרוף את הילון, מותר. אבל אם חרדי רק יעבור בילון, יקבל יריקה לפנים. אם מישהו פה רוצה באמת להתעורר, ולשם כך הגעתי מהדרשה הזו, תסתכלו לדור הבא שאחריכם. תסתכלו לדור שלכם. תבינו מה אתם עוברים. תראו איזה דרדור אתם חווים. אם לא תתעוררו, מה שיבוא אחריכם יהיה יותר גרוע בחיים. אני אומר ככה, ותזכרו את זה תמיד. יש שני סוגי אנשים שמעשנים ג'וינט. יש אחד שמגדל ילדים לתפארת והוא מעשן אותם, הוא שמח מהם כאילו בפרחן כל היום מרוב שיש לו ילדים מחונכים. ויש אחד שלא השקיע בחינוך הילדים והם מהצער שעושים לו וילך לעשן ג'וינט. תאמינו לי, היום ילדים זה עונש גדול או מתנה גדולה. השאלה היא חינכת אותם. אם חינכת אותם להיות מתורבתים, אנושיים, רחמנים, אנשים טובים, אז הם ייתנו לך להיות אחד שמעשן בלי לעשן. יהיה לך סטלה מהם כל החיים. אבל אם חינכת אותם לדור הזה, לבתי ספר המזוהמים שיש כאן, שריח יהדות אסור להריח כאן, יצא לך ילד סירחון אחד גדול, שגוי יהיה יותר טוב ממנו. תזכרו את זה. גועל נפש שאני בתור ילד קטן, אם הייתי אומר מילה לא במקום, הייתי מקבל סתירה לשפתיים. והיום ילד בגיל 9, 10, 11, אתם יודעים איך השלום שלום שלהם? מה היה הבן של? מה היה שם? אין להם מה שלומך, מה נשמע? כל המילים שלהם מתחילים באות זין, נגמרים באות, לא יודע. זה דיבור. זה שיחה. זה חברות. זה יהדות. אתה מגיע לגיאורגיה. אתה רואה איזה אנשים, איזה שיחה, איזה כבוד. אתה נוחת פה בארץ, גן חיות. לא צריך את עומר אדם וסקזי, אתה יודע, זה גן חיות. אתה נכנס לטרמינל, גן חיות. עובר עוד, אתה רואה קופים, ולאט לאט אתה מגיע לכל מיני שימפנזות. עד שאתה מגיע לגובה הריות. אם אף אחד פה אחרי השיעור הזה... לא ייקח, אם מישהו כאן לא ייקח את השיעור הזה לתשומת ליבו, חבל שבאנו. כי אני מסתכל על הדור הזה איך נראים. אני מסתכל על הבחורים הצעירים, על הילדות הצעירות, איך הן נראות, שרוטות. הן חושבות שככל שיותר יאהבו אותה, כך יותר אוהבים אותה. היא לא מבינה שככל שיותר אוהבים אותה, אף אחד לא באמת אוהב אותה.
ככל שהיא יותר תקבל תשומת לב ויחמיאו לה, היא חושבת שהיא היום the best. היא לא יודעת שהיא כלום. שום דבר. יש the best אחד. מי ששומרת על הכבוד שלה. בחורה ששומרת שלא יסתכלו עליה, גורמת שיהיה אחד שיסתכל עליה. ושאחד מסתכל עליה, הוא שולח עוד אחד שיסתכל רק עליה. אבל שהיא גורמת שכולם יסתכלו עליה, אז יש אחד שלא מסתכל עליה. והתקבל בעל שלא מסתכל רק עליה. תזכרו את זה. לא יודע אם הבנתם. מאמין שכן. תזכרו את זה. אישה שדואגת שיסתכלו רק עליה, אז כולם מסתכלים עליה. וכמו שבעלה יסתכל עליה וכך הוא הכיר אותה עם העיניים הגדולות שלו, הוא גם יסתכל על אחרות. אבל אם היא דאגה שלא יסתכלו עליה, ורק הקדוש ברוך הוא יסתכל עליה, יום יבוא יתקבל גבר שיסתכל רק עליה. וזה כבוד של אישה. לא לסחוב כפכפים באמצע הרחוב, ב-11 וחצי, 12 בלילה, ששומעים את הכפכפים שלה עד החלון בפנטאוז. זה לא כבוד, זה בושה. זה לא כבוד, זה זנות, זה קלות. זה לא שווה שום דבר. בגיל 16 מתנהגת כמו בת 40. בגיל 17 כבר יש לה היסטוריה שבת 80. בושה וחרפה. גול נפש. אתה מתחתן עם בחורה, אתה לא מתחתן עם בחורה, אתה מתחתן עם רב-קו. מה, כמו מתקן ציבורי. אתה בא לסודוך, הייתי פה עם איציק. אתה בא לאיבגי, הייתי פה עם שלומי. אתה בא לפית הבשר, הייתי עם מיקי. אתה מרגיש שהתחתנת עם אגד. והיא חושבת שזה הכבוד שלה, היא עוד בשמחה אומרת, זה האקס שלי, האקס שלי. נהייתה חברת BMW, אקס 6, אקס 7. אקס 450, איזה אקס. פעם בחורה חס ושלום הייתה הולכת עם איזה מישהו וראו אותה, אז היא הייתה מתביישת. היום היא מחליפה גברים כמו גרביים והיא גאה להגיד לך, גברים וגרביים זה אותם אותיות. באמא שלך, לא ידעתי. אף שלום חום. אתה מסתכל על הדור הזה, אתה אומר בסדר, מה יהיה עוד דור? אין להם כבר ערך לגוף שלהם. אין להם ערך לדבר הזה שנקרא בשר ודם. אין להם חשיבות למי ייגע בה, מי יעשה בה, מה יעשו בה. אני מדבר עם בחורה, אומר לה, למה את הולכת למועדון? למה את הולכת לבר? למה את הולכת למקום של שתייה? מה יוצא לך משם? מישהו פה נורמלי רוצה שאחותו תהיה שם? שאשתו תהיה שם? מישהו פה נורמלי רוצה לראות את אמא שלו שם? את הבת שלו שם? מה יש בזה, רבנו? בוא תגיד לי אתה שנמצא שם. אישה שקצת נכנסת לסטלה, היא אישה או כבר יותר גרוע מגבר? לא, אתה צודק. אז מה, אתה מפגר? אישה שמתחילה לשתות, אישה שמתחילה להיכנס לשטויות, איבדה את הנשיות שלה. אומרת הגמרא בכתובות, אישה שלוגמת מהשחר, הופכת להיות גרועה יותר מגבר, בין במעשיה, בין במחשבותיה, כי היא לא בנויה לזה, ואם היא נכנסת לזה, היא נופלת מזה. כך היום נשים, כמה אונס, כמה הטרדות, כמה הריונות מיותרות, היא לא יודעת אפילו ממי ההריון הזה. היא אומרת לך, אני רוצה לעשות הפלה, תתיר לי הפלה, למה? היא אומרת, אני אפילו לא מכירה את הבעל, את האבא של הילד. וואלה, פעם היינו מתחתנים, אחרי כמה ימים הולכים לישון, אחרי כמה חודשים הריון. היום קודם כל הריון, אחרי זה מכירים, אחרי זה אולי מתחתנים. זה לא מפגרים? זה לא דור של הפוכים? זה לא דור שהפכנו את הכבוד לבושה, את הבושה לכבוד. פעם אבא היה מגיע הביתה, אמא מגיעה הביתה. הילדים היו עומדים בתור, מכבדים, מנשקים. היום ההורים מגיעים הביתה, הילדים לא מתייחסים בטלפון, כותבים סטטוס, מעלים קיר. איפה האנשים? לאיזה דור הגענו? מה יהיה עוד דור? מה יהיה לבחורים בעוד בדור הבא אחריכם? אתה רואה אותם על הכבישים, איגור. איך משתוללים, איך מתנהגים, מישהו בלי כוונה טעה בכביש. אין אצלו טעויות, איתי לא טועים. מי אתה, יא סמרטוט? לא, הוא ישלם על זה. אדם מבוגר, מקפקפים אותו באמצע הדרך. סבא, שטעה בדרך. פיצוצים.
זה התנהגות? זה לא בושה? אדם שהיום נמצא כאן בשיעור שלי, אני לא באתי להתייפייף בפני אף אחד, ברוך השם. לא באתי להיות חמוד, חמוד זה סבקה, זה כלב. דבר אחד אני רוצה ממכם, ראשון לציון, אתם הבאתם פה איש יקר, חבר, אח, בן, אחיין, ידיד, אהוב, אוהב. זה לא אחרון שאיבדנו. אחריו עוד יש עשרות בחורים שנפטרו, נהרגו ועברו אסונות. זה לא נגמר. ואומר הקדוש ברוך הוא, את אשר הראתם לי ממטה, הרי לכם ממעלה. כי כל מה שמראים לישראל, מראה להם הקדוש ברוך הוא, ישר אל אני. ישראל אותיות ישר אל. מה שתעשה איתי ישר תקבל בחזרה. גם אם לא היום, מחר. גם אם לא עכשיו, מחרתיים. כי בקניות שעושים קניות, אף אחד לא משלם באמצע. גם לא לקראת הסוף. בקניות משלמים רק כשיוצאים. רק בסוף. ובסוף כולם משלמים. ואם לא משלמים, מחזירים. אתה תחזיר על כל מה שעשית. אתה תשלם על כל מה שלקחת. כי מה שנראה לו, הוא מראה לנו. תשאלו את הדור המבוגר שיושב כאן, את הדור הבוגר שיושב כאן. הם זכו לראות סוכת אבלים, הם זכו לנחם אבלים, תשאלו אותם. זה היה של זקנים, של חולים מבוגרים. לא היה דבר כזה כמעט מעולם, נדיר פעם ב, שהייתה סוכת אבלים של בחורים צעירים, כמעט בכל רחוב, בכל עיר, בכל בניין, בכל שכונה. עוד בחור צעיר, עוד בחורה צעירה, עוד ילד צעיר, עוד ילדה קטנה, עוד ילד קטן, עוד ילד, עוד ילדה, עוד מחלה, עוד אסון, למה? אומרת הגמרא, את אשר הראינו לקדוש ברוך הוא, כמרה יראה לנו. הראינו לו רע, הוא יחזיר לנו רע. הראינו לו טוב, הוא יחזיר לנו בטוב. בדור שהיה מוסר, בדור המבוגר, בדור הזה שהיה צניעות, שבחורה הייתה חושבת פעמיים, שלא הסתכלו עליי, מצטנעת, סוגרת, לא מראה. היה קדושה, הייתה בריאות, היה בית חולים אחד, מיטות היו ריקות. היום בתי חולים נבנים כמו ערים, ואין מיטה ריקה, מסדרונות שלמים של מיטות של אנשים חולים, גוססים, על ערש דווי שוכבים. למה? איבדנו את זה. איבדנו מוסר. איבדנו כבוד. איבדנו להיות אדם. רבותיי, לא כיפה, לא זקן ולא כיסוי ראש לא מעניין אותי. אם היום באתי לשיעור הזה, זה לא בשביל שתשימו כיפה אחרי השיעור שלי. לא בשביל גדו זקן. זקן זה יפה. כיפה זה מוסיף. אני דבר אחד רוצה. שתצאו מכאן להיות בני אדם. שנתמקד במה שחשוב ביותר לקדוש ברוך הוא. בן אדם לחברו. שנכבד אחד את השני. שנעזור אחד לשני. שאם אלוונו אחד לשני, שזה יהיה הלוואה מהלב ולא בריבית. אם עזרנו למישהו, לקחנו אותו למקום מסוים להירגע, זה לים ולשיעור תורה, ולא לתת לו סיגריה או לגלגל לו ירוק שיעשן, ובסוף כמו השן הוא יעוף ממך, הוא יעוף מהחיים האלה. אם אתם עוזרים למישהו, תעזרו לו מהלב, תעזרו לו מהנשמה, תעזרו לו לפי הלכה מה שמותר לעזור. דברו איתו, צוחחו איתו, תבינו אותו, תטפלו בו, קחו אותו לטייל, תוציאו אותו למסעדה, לכו איתו לים לאוויר הטוב, תתבודדו איתו, קחו אותו לרב טוב, לשיעור תורה, תוציאו לו את הרמה שלו, את הצער שלו, את הבדידות שלו, את הכאב שלו. כאב לא מוצאים באישון, כאב לא מוצאים בסטלה. ההפך, משם הולכים לכאב יותר גדול. אתה עכשיו בכאב ונופל לדברים אסורים, נראה לך שאתה משתחרר מזה בבוקר, אתה קם יותר גרוע. ומה שאתמול השתמשת מנה, היום אתה צריך שתי מנות. ומה שהיום אתה צריך שתי מנות, מחר תצטרך שלוש מנות. עד שבסוף אתה תיגמר ותלך מנה מנה מכאן. אם אתם רוצים לצאת יהודים, ראשון לציון. תתחילו לעזור אחד לשני. תתחילו לתת לב אחד לשני. כל הלב שלכם נמצא, כל לב של כל אחד פה נמצא. של כולם נמצא בצד שמאל. תחשבו על זה. למה בצד שמאל? כי זה איזה צד זה? זה הצד החלש של האדם. זה לא הצד שלו. הצד שלנו זה ימין השם עושה חיל. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. איש ימיני. הכל זה ימין. ימין דוחה, ימין מקרבת, שמאל דוחה, ימין מקרבת. אז למה האיבר הזה הכי חשוב בגוף נמצא בצד שמאל? אם האיבר הזה מת, כל הגוף מת. אם המוח מת, אתה צמח, אתה חי. אבל אם הלב מת, אתה מת. זה נקרא דום לב.
אין לקום מזה, התקפי לב קמים. אבל אם הלב נדם, אתה גמור, אז למה בצד שמאל? אומר הרבי מלובביץ' מסיבה אחת הוא בצד שמאל. כי הוא לא בשבילך הלב הזה. הלב הזה הוא בשביל מי שעומד מולך. זה שעומד מולך זה צד ימין שלו. בשביל זה יש לב בצד שמאל. כדי לתת אותו לחברים, לאחרים, לאלה שעומדים מולך בחיים. תזכרו את זה. תזכרו את זה. שתיקחו את התורה הזאת בשני ידיים. בלי התורה הזאת אנחנו לא שווים שום דבר. עם ישראל, מה הקדושה שלו? זה התורה שלו. בלי התורה אנחנו נפולים. בלי התורה אנחנו זועקים וצועקים. בלי התורה אנחנו אבלים. קחו ילד שנולד. איך שהוא יוצא מבטן אמו? צירים, כאבים, ירידת מים. איך שהוא יוצא לעולם הזה? איך שהוא נולד? הוא שוכח מהתורה שלימדו אותו? הוא סובל סבל קשה מאוד. יציאה היא דבר קשה מאוד. הוא בוכה שהוא יוצא. ואז הוא בוכה יום, יומיים, הוא שוכב שבוע במיטה. אומרת הגמרא, למה הוא שוכב שבוע במיטה? לא חוגגים לו, לא עושים לו עדיין ברית. למה? כי בזמן שהוא היה בבטן אמו, אומר הרי קנאתי ועשדי חמד. אומר שהבטן הייתה גדולה, היה שם ילד. הילד הזה לא היה לבד בבטן, איגור. הוא למד עם מלאך תורה ונר דלוק היה מעל ראשו. כשהוא יצא לעולם נקע שם מלאך בין האף לשפתיים נקישה. וזה נקרא נקישת שכחת התורה. אמר לו, לימדתי אותך את כל התורה. אם תעזוב אותה, השם יעזוב אותך. אם תכפור בה, השם יגמור אותך. אם תעשה רע, יעשו לך רע. הכל לימדתי אותך. צא לעולם הזה ותתמודד. במה תתמודד בעיקר? להיות בעל תשובה, להיות צדיק גמור, להיות בעל חסד, להיות גבר. גבר זה גומל חסדים, ביישן ורחמן. צא לעולם, תהיה כזה. יצרה יקפוץ עליך, קפוץ עליו בחזרה. תלחם, תתמודד. וכשהוא יוצא שוכח את התורה, אומרת הגמרא, כל הלומד תורה ושוכח, טוב מותו מחייו. אדם שלומד תורה ושוכח, אדם שהיה בעולם התורה ויצא, החיים שלו זה לא חיים. אדם שטעם את טעם התורה והלך החוצה, אולי מדומיין שהוא חי, אבל תוך שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, הוא רקוב, רקב, הוא יחזור על ארבע, אם עוד אפשר יהיה לחזור. אומרת הגמרא, ילד יוצא מבטן אמו, שוכח את התורה, מתחילים ירידת המים. צירים, סבל. אחרי שבוע, ביום השמיני עושים לו ברית מילה. אומרת הגמרא, למה ביום השמיני? כי מי שעוזב את התורה ושוכח אותה, אוטומטית נכנס לשבעה ימי שבעה. לכן הילד לא חוגג עד היום השמיני. כי על זה שהוא שכח את התורה ונשתכחה תורתו, הוא שוכב שבעה במיטה. אי אפשר לחגוג לו. אדם בלי תורה אי אפשר לחגוג. גם אם אתה חוגג, זה חגיגה שאתה תשלם עליה. גם אם אתה עכשיו עף באוויר, אתה עוד תנחת נחיתת אונס. כי יש חגיגה אחת מותרת. זה חגיגה בקדושה. זה חגיגה שאתה חוגג אותה עם שמחה אמיתית. אתה בא, עושה לאמא שמח. זה חגיגה שהשם אוהב. זה חגיגה שיש עליה שכר. אני מכיר הרבה אנשים בארץ ובעולם, ברוך השם. אני לא מכיר אחד. שהייתה לו ברכה בלי שיש לו כיבוד הורים. אין דבר כזה. אולי הוא מצליח, אבל ההצלחה שלו זה כישלון. כי הצלחה זה לא ברכה, ברכה זו הצלחה. יש הבדל, הצלחה זה אני הצלחתי להביא אוטו פאר. אבל אם עברתי אותו תאונה, הצלחתי להביא אוטו, אבל לא היה לי ברכה באוטו. הצלחתי לבנות בית, ארמון עם בריכה. אבל כל פעם שאני הולך לחזור הביתה, אין לי חשק לחזור הביתה. למרות שיש לי בית עם בריכה, הצלחתי להביא בית. אין לי ברכה בבית. מה זה שווה שיש הצלחה בלי ברכה? אומרת הגמרא, כל מי שכופר בכיבוד הורים ומצליח, סופו שיתקלל באותה הצלחתו. ההצלחה הזאת תקלל אותך. אבל מי שיש לו כיבוד הורים, גם אם הוא לא רואה הצלחה, ודאי שיש לו ברכה. שסוף הברכה להצליח. לברכה יש הצלחה. מי שמכבד את ההורים, יש לו ברכה. מי שמקיים את התורה, יש לו ברכה. מי ששומע לשיעורי מוסר, יש לו ברכה. מי שבא לעוד שיעור להתחזק, יש לו ברכה. יש פה אנשים שברוך השם עוקבים אחריי ואיתי נמצאים כבר שנים רבות. בן פורת יוסף, אני רוצה להגיד לכם משהו. בהזדמנות זה אני, ברוך השם, כל מה שתמיד אני יכול לעשות ולעזור אני עושה. אתמול בלילה יצאתי משיעור, אני כל יום שניים שלושה שיעורים בן פורת יוסף. אתמול בלילה יצאתי משיעור תורה. באה לי אישה איגור. אמרה לי, אני יכולה לדבר איתך לבד? אמרתי לה, לבד לא, אבל ליד הבחור שיש כאן, דברי איתי. לא, אני רוצה לבד. אמרתי לה, לבד לא.
אמרתי לה, אם היה פה עוזר שלי, רבי אברהם, מלא, אבל... אמרה לי, הרב, אני מבטיחה שאם אתה תשמע את זה, אתה תבכה. אמרתי לה, אני בוכה מספיק, תאמיני לי. אמרתי לה, מה? רק רוצה להראות לך את התמונות שיש לי פה טלפון. אמרתי לה, לא, לא. אמרה לי, הרב, אני בבקשה, רק להראות לך. אולי תעזור לי? אמרתי לה, אני תמיד שמח לעזור. מה אני יכול לעזור? תגידי לי. אמרה לי, בסדר, שיעמוד פה, אני רק יראה לך. אפשר? אמרתי לה, בסדר, תראי לי. מקרר ריק, איגור. ארונות של בית ריקים. אין לה מה לאכול. בכתה אומרת לי, יש לי 7 ילדים. אין לי מה לאכול. אמרתי לה, תראה, אני מחלק את הספר הזה. אני יודע מה זה, אני יודע מה זה לחתן ילדים. חיתנתי בת לפני שנה, את הבן שלי בעוד פחות מחודשיים, ברוך השם. ואני עכשיו מנסה לעזור לאיזה חתן שני כבר, לעזור לו להכניס חתן וקלה. אמרתי לה, תקשיבי, את רואה את הספר הזה, אמא והבן? אני כבר מזמן לא מוכר אותו. אני נותן אותו, יש לי איזה מישהו, תרם לי 17,000, אחד נתן לי 20,000, אחד נתן לי 30,000, אחד נתן לי 25,000, לקנות ספרים, לא בשביל למכור, כדי שאני אתן אותם לאנשים, שיתנו לי נזקקים לחתן קלה, אני אתן להם את הספר מתנה, הם יתנו לי לאנשים. זה, בשביל זה תרמו לי. אני מבטיח לך, אני ממחר, אני מחר שיעור ראשון שלי, אני חוזר מירושלים, אני שיעור ראשון בראשון לציון. אני לא מוכר את הספר, כל מי שיעזור לי. במעל 50 שקלים, יקבל ספר מתנה, אני אעביר לך בעברה, או ייתן לך מזומן, אני בא עד אשדוד. אחר כך נזכרתי רגע. אמרתי, יום חמישי יש לי שיעור באשדוד. אני מבטיח לך שעד יום חמישי, כל מה שאספתי, בלי נדר, בעזרת השם, יש לי 2 שיעורים רביעי, 2 שיעורים מחר דימונה ואשקלון, שלישי, 2 שיעורים מחר דימונה ואשקלון רביעי, 2 שיעורים רחובות ואשדוד חמישי, שיעור אחרון יום חמישי, 6 שיעורים, מה שהשגתי מהספרים שלך. מה שלא יהיה, כמה שלא יהיה, תקני בהם אוכל. אמרה לי הרב, אני חייבת לבית ספר שנה שעברה על 3 ילדים שלי. אני חייבת ארנון הזה, זה, זה, חובות בעשרות אלפים. אמרתי, איפה בעלך? אמרה לי, הוא עזב אותי עם איזה גוי הרוסייה. עזב אותי ואת הילדים, הילדים גודלים בלי אבא. אמרתי לה, ככה לבד את גדלת הילדים? 7 ילדים. אישה לבד גדלת. אתה רואה את זה, אתה אומר... איך אפשר להלוות לבן אדם בריבית? איך אפשר לקחת ילד הזה שלה, רואה אותו עצוב ברחוב, לקלל אותו, להרביץ לו, לצחוק עליו, לתת לו לעשן? אתה גומר לא רק אותו, אתה גומר גם את אמא שלו. איפה הלב היהודי לגמור את ההורים האלה? שאתה עושה מעשה, תחשוב, אני לא רק עושה מולו. אני אצייר את אבא ואמא שלו. ומי שמצייר הוריהם של ישראל, יצטייר דרך בניו. העולם הזה גלגל, העולם הזה חוזר הכל, מה שתעשה היום לאחרים יעשו לך מחר, שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנה, מה שתעשה יעשו לך, תדרוך, אז אתה חושב שלא ידרכו עליך? אתה צודק, אתה גבר, ידרכו על הילדים שלך, תצייר איזה ילדה, תשחק בלב של איזה בחורה, אתה גבר, חתיך הורס, מחר יבוא חתיך הורס לבת שלך. מה שעשת לפני 20 שנה למישהי, יעשו לבת שלך שהיא גם תהיה מישהי. אתה יודע איך אתה תצטער? פי 1,000 ממה שציירת את אבא של זאת שדרסת לפני 20 שנה. כי בחיים זה גלגל. לא השארתי אדם וחי, אלא להראות לו גלגל השם. אומר המדרש, אני לא משאיר אנשים בעולם סתם. אני משאיר אותם להראות להם שמה שעשית חוזר. על טוב אני אחזיר לך טוב. על רע אני אשיב לך רע, זה דרך העולם. עולם כגלגל נוהג. מה שתראה, אני אראה לך. תעמוד מול מראה. איזה מספר שתעשה עם הידיים, אתה תראה שהיא מחזירה לך בחזרה. אם תחייך למראה, היא תחייך אליך. אם תעשה פרצוף כועס למראה, היא תראה לך שהיא כועסת עליך. שזה בעצם הפרצוף שלך. לכן ראשון לציון, אני לא מבקש הרבה מהקהל הזה. אני לא מבקש יותר מדי. אני מבקש קצת, מעט, דבר אחד קטן, אני מתחנן אליכם. קבלו על עצמכם. אני לא חי על חשבון אחרים. אני לא שמח ואחרים בשבילי, בגללי בוכים. אני לא אסע על רכב פאר בזמן שאני גורם לאחרים לנסוע על אופניים. אני לא אחיה טוב יותר ואני ארוס לאנשים את החיים ולהורים פעמיים.
אני מהיום חי ונותן לאחרים לחיות. ומי שחי ככה, חי חיים ורואה נחת בבנים ובבנות. תזכרו את זה. כי כל זה שאין לנו נחת היום, זה כי אנחנו לא עשינו נחת אתמול. ומה יהיה מחר? איש אינו יודע. כי החיים הם הפתעה אחת גמורה. בית ספר אחד שלם. אבל ודאי אחד יש עם סימן קריאה. שמה שתעשה היום, מחר תקבל בבית שלך, עליך, בבניך, בנותיך, בחזרה. לכן הדבר אחד אני רוצה היום אחרי השיעור הזה. תעשו רק טוב. תחשבו רק טוב. תיעצו רק טוב. תכוונו רק לטוב. תעשו לאנשים רק טוב. וגם אם אין להם תודה, יש אחד שמודה, ועדיף שהוא יודה ולא בשר ודם. כי כשהוא מודה, זה תודה לנצח, ולא תודה של רגע מבשר ודם. זה התכלית של להיות אדם בעולם. אם מישהו לימד אתכם אחרת, הוא טועה. וחבל שאתם שומעים טעויות כאלה. כי לפני כיפה וזקן, לפני כובע וכיסוי ראש וחצאית, צריך להיות בן אדם. צריך לכבד אנשים. צריך לעשות נחת לאחרים. צריך להיות תרבותי, עם קולטורה, עם תרבות, לא של בהמה, של אנשים. כי לצערי, נהיינו חיות טורפות. נהיינו אנשים טורפים. לכן אתה רואה היום הרבה רוע בעיניים. ואני עוד רואה אנשים מצד שני, אנשים טובים, עיניים מושפלות. אתה יודע מה ההבדל בחיות? כל החיות שיש להם עיניים מקדימה, צמודות, זה חיות טורפות. כל החיות שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם עם עיניים בצדדים, זה חיות נטרפות. ואתה יודע מה ההבדל ביניהם? שאין חיה אחת טורפת שמותרת לאכילה על בני בני אדם. רק אלה שנטרפות מותרות לאכילה. כי מי שטורף הוא פסול. מי שנטרף הוא יכול להיות כשר. עדיף בחיים שיטרפו אותך, אל תטרוף אחרים. בשפה שלנו שידפקו אותך, אל תדפוק אף אחד. שישפיל אותך, אל תשפיל. כי היום העיניים של אנשים כבר לא נהיו אנשים עם משפילים עיניים. אנשים נהיו עם טירוף בעיניים. שלא נהיה מטורפים ופסולים. שנהיה נטרפים ואהובים. שנהיה כשרים. זה מה שאני מבקש ממכם. קהל קדוש, הכנתי שיעור של שעה ואמרתי אני לא אעצור כדי שב-45 דקות נעשה את זה קצר וקולע. בן פורת יוסף, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי לתת לכם פה את השיעור הזה ב-45 דקות בלי עצירה של רגע. כדי שב-45 דקות האלה השיעור הזה ייכנס לנו לא לראש, ללב, ללב שלנו. כמו חץ ללב. אם יש דבר אחד שאני מתחנן ומבקש ממכם, תרחמו אחד על השני. זרקו חבל. אבל חבל שאתה מציל אותו. לא חבל שהוא יתלה את עצמו. חבלי לידה כחבלי משיח. בדור האחרון יהיה אחד שהקדוש ברוך הוא יקבור אותו. ויהיה אחד שהקדוש ברוך הוא יקים אותו. זה תלוי באיזה חבל זרקת בחיים שלך. לכולנו יש חבל ביד. רק החבל הזה יכול לגרום למישהו להתאבד. והחבל הזה אפשר להיות איתו כמו אונייה הוגנת, כמו אדם שניצל בלב הים, שמרימים אותו עם חבל. תצילו אחרים, אל תפילו אותם. תרחמו עליהם, אל תתאכזרו אליהם. תדברו איתם, אל תסגרו את האוזניים. תסבלו אותם, אל תגרמו להם לסבול. כי אם יש מי שהקדוש ברוך הוא אוהב ביותר, זה את הסבלים. סבל. אני אוהב שאתה סובל בשבילהם. סימן שאתה סבלני. ומי שיש לו מידת סבלנות, הקדוש ברוך הוא אוהבו מאוד מאוד. תהיה סבלני עם האנשים. תקשיב להם. תחבק אותם. תעריך אותם. תהיה עם הכרת הטוב. אל תהיה כפוי טובה. תעשה טוב לאחרים. יש לך
בת זוג שמור עליה. אל תסמן עליה איקס. אל תחלל אותה. אתה אוהב אותה, תתחתן איתה. אתה אוהב אותה יותר מדי, תשמור עליה. אתה אוהב אותה הרבה מדי, שמור עליה רק שלך. אל תיתן לה לרקוד עם חברים שלך, או עם אנשים זרים. כי היום, התאווה, הערבוב, העריות, הבגידות, הפכו להיות בעל הנעלן בחיים. היום לבגוד אין לזה ערך ומשמעות. היום להחליף אחד את השני, זה כמו להחליף שטר בצ'יינג' מדולר לשקל. הוא מבין שהוא מפסיד כמה אגורות. אבל באמת, מי שמחליף אנשים טובים, הוא מפסיד אנשים לכל החיים. ואנשים לכל החיים, אנשים הם לא מעריכים אנשים כאלה. הם נזכרים להעריך אותם שהם כבר החליפו אותם, שהם איבדו אותם. אל תאבדו. אל תאבדו. ראשון לציון, תודה מהלב שלי ששמעתם אותי. אם אמרתי פה משהו שאולי פגע במישהו, אני מקווה שפגעתי בול. ברוכים, תהיו בכל הברכות שבתורה. שלושה דברים לפני שאני אצא. מי שרוצה להזמין שיעור לעילוי נשמת דניאל בן לריסה, להזמין עוד שיעורים לראשון כדי לחזק את אוהביו ואהוביו ולהעלות נשמתו מעלה ולזכות אותו שיהיה יושב ליד כיסא הכבוד. מי שרוצה לעשות שיעור תורה לכל מטרה, לכל הקדשה, המספר להזמנת שיעורים 052-977-1033, אני אחזור, המספר להזמנת שיעור 052-977-1033. ראשון לציון, אני פה נמצא אצלכם בעיר וקרוב מאוד מאוד הרבה. מי שרוצה את הטלפון יהיה, יש מספר לעדכונים, אפשר לשלוח הודעה, צרפו אותי שם ועיר, ל-050-63-22263. ראשון, דבר שלישי ואחרון, יש פה 60 ספרים או 70 ספרים של האמא והבן. כל מי שיכול לתרום, פחות מבגט, פחות מרול סושי, כל מי שיכול לתרום 50 שקלים לאישה הזו שאני אפילו לא יודע את שמה, אין לי מושג איך קוראים לה. מי שיכול לתרום יותר מ-50 שקלים יקבל ספר ששווה יותר במתנה, ספר על האמא בלי עין, ספר על האמא והבן, ספר מיוחד שחייב להיות בכל בית. כל מי שרוצה יבוא לאיגור ויקח ספר ונדאג שמשפחה בזכותנו עם שישה נפשות, שמונה נפשות עם האמא, יהיה להם לשבת וגם בעזרת השם לעוד תקופה גם חשמל, גם מים, גם מקרר מלא וגם ארון מלא. לראות את זה לא מאחל לאף אחד, יש לי ילדים. לא מאחל לאף אחד לראות את הילדים שלך מחטטים בפחים. תדאגו לזה שלא בגללכם יהיו כאלה. ואם יש כאלה לא בגללכם, בזכותכם שיהיה להם אוכל. תמיד שימו את זה בראש. בגללי אף אחד לא יהיה מסכן. ואם יש מסכן לא בגללי, בזכותי הוא גם מסכן לא יהיה. זה המטרה של השיעור. שניצא מכאן כאלה. אני אוהב אתכם, ראשון. ברוכים תהיו בכל הברכות. תכף יביאו לכאן את הספרים. מי שרוצה, באהבה, והשם יחזיר לכם בטוב ובנעימים. אמן ואמן, קהל קדוש. הספרים פה אצל איגור. הנה עומד שם, מי שרוצה באהבה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך באים תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.